נמתין. נראה לי שלא, אבל... לא חכה. כמה זמן? 4 דקות. לא, לא, זה לא. It's not. לא שום. But you're late. אמרתי לעצמי שפעם באה שאני עושה בדיקה, זה רק שאני בטוחה ב-100%. אני לא בטוחה ב-100%. אל תשמור את המילה. אז מה, לא תבדיקי אף פעם? אני לא יכולה לראות את הפרצוף שלך, אם זה לא. זה יגמר בבכי, אם לא תפסיק עכשיו לצלם. בבקשה. אני אמרת ללחץ הזה, שזה מוסיף. אני אמרתי לך, כבר כמה פעמים, אתה מתבקש. צריך להישאר פה. לא, לא נעבור את זה. קודם תגידי על המצלמה מה שאתה סולח לי. על מה? אני חושבת שאם זה כן, אז אני מעדיפה שתהיה פה, ואם זה לא, אני מעדיפה שלא תהיה. בשנייה שזה קורה, את מתקשרת אליי. הלכתי למישהי שקוראת בקפה, והיא אמרה לי, תדעי לך, אחד הבנים שלך יביא תאומים. יש בעיה. אז לפחות במשהו אחד היא צדקה. רגע. After discussion with the parents, זה המצב, מה עושים עכשיו? The option of selective termination of pregnancy may be realistic. אני חושבת שנכנסתי לאובססיה, שכל פעם שאני בבית, אני צריכה להישחרר ולראות אם אני מרגישה או לא. זאת אומרת, אתה לא נורמלי. אבל אם שומעים שזה לא נורמלי. תראה מה זה. אם אני יודע שהיא בסדר, אני יצאתי מזה. Ну, так это.